תקשיב. שמי רבי אליעזר, אבל אתה כבר יודע את זה. כולם מתפללים בשביל סיבותם. יש אלה שמתפללים בשביל עצמם, יש אלה שמתפללים לאנשים אחרים. אני מתפלל כי אין פחד. אני מתפלל בשביל פחד כי אני פוחד בשביל החיים שלי. העסקים שלי הכי מסוכנים בעולם. העסק שלי זה יהלומים. קרוב ל$3 מיליון של יהלומים נגנבו ממני, ואני מתכוון להחזיר אותם. אם אתה מתעסק ביהלומים, זה רק זמן עד שיגנבו ממך. זה לא אם יגנבו ממך, זה מתי. כל שנה, קרוב ל$250 מיליון של יהלומים נגנבו. הרבה אנשים פגועים והרבה אנשים מתו. אנשים שעבדו איתי לא היה להם את המזל שהיה לי. למה אני? מה עשיתי? אני רק עוזר לאנשים. מי שלא יהיה, עורך דין, רופא, מורה. What could I get on a school principal's salary? Oh, yes. Take a look at these and let me know what you think. אני מתאמץ לגור חיים פשוטים ושלא יראו אותי. I'll take that one. Please sign, Mr. Landry. אפילו שיש לי הרבה כסף, אני גר בבית קטן, אני נוהג במכונית פשוטה, ובאיזה זמן יש לי בין 1 עד 5 מיליון של יהלומים. אבל אתה כבר יודע את זה. איפה טעיתי? אני כבר בעסקים 12 שנה, וזה עוד לא בא לזה. אני כל הזמן הייתי זהיר, אני לא מבזבז כסף, ואני גר לבד. האנשים שגונבים ממך הם בדרך כלל אנשים שאתה הכי פחות חושד. הם בדרך כלל בדיוק מול הפרצוף שלך. זה יותר מעבודה, זה צוקה. יהלומים זה החיים שלי. לא אכפת לי מי שאתה חושב שאתה, או מאיזה קרטל באת? אף אחד. ואני אומר אף אחד. לא נכנס לבית שלי, לוקח לי את החיים, וחושב שאני לא אעשה שום דבר. אני אעשה מה שאני צריך לעשות, להחזיר את היהלומים שלי.
אבל אתה כבר יודע את זה.